עכשיו, בטן פנימה, לשחרר. שוב, פנימה, לשחרר. פנימה, לשחרר. הכתפיים יכולים לך? כן. מסתכלות כאן. למרות. לא, עד כאן, כאן, רק לסובב, רק פיתול. במותן, כן. ואחד, שתיים, לשחרר. שלוש, פנימה, לשחרר. שוב, להרים את הגוף. להוריד, להרים, להוריד. הופ, הופ. להרים, להוריד, להרים, לשחרר. עכשיו, נעשה פעמיים. פעמיים מעלה, אחת, שתיים, פעמיים לשחרר. אחת, שתיים. שוב, אחד, שתיים, לשחרר. אחד, שתיים. שוב, אחת, שתיים, אחת, שתיים. פעמיים. אחת, שתיים, אחת, שתיים. שוב, אחת, שתיים, אחת, שתיים. אחד, שתיים, אחד, שתיים. עכשיו אנחנו נחבר את השתיים ושתיים לארבע. אחד, שתיים, להרים. אחד, שלוש, ארבע, להוריד. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, לשחרר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ו... גמר. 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 גמר, יופי. גמר. צד השני, אותו דבר. ברכיים מסתכלות לפינה הזאת, הכתפיים מסתכלות לכיוון המרות. ופנימה, בטן, לשחרר, להרים, להוריד. כן. אופה, כן. להרים. Thank you.
Thank you.